אחד הדברים העקרוניים ביותר שיש לאדם, לכל אחד ואחד בבריאה, שזה בעצם להיות מרוצה מהמצב שבו אתה נמצא. הרבה אנשים הם ממש לא מרוצים מהמצב שהם נמצאים. ולמה? כל הזמן אני חושב, יכול להיות שאם היה באופן אחר היה יותר טוב, אם הייתי שם, אז המצב שם היה יותר טוב, ובן אדם אף פעם לא חי את החיים האלו עכשיו. אם בורא עולם שם אותך באיזה מצב מסוים, זה סימן שבורא עולם רוצה שאתה תהיה פה, לא שם. פעם אחת, לפני למעלה מ100 שנה, באו לחפץ חיים ושאלו אותו, הכרטיסים בגן עדן, לפי מה מקבלים אותם? כביכול. מה הכניסה לגן עדן הכי בטוחה, הכי ודאית? כמה פעמים בן אדם סיים את הש"ס, תורה, מידות. אמר להם החפץ חיים שהכרטיס הגדול ביותר לגן עדן, זאת אומרת הדרך הגדולה ביותר לגן עדן, זה האם היית מרוצה מהמצב שבורא העולם שם אותך כל ימי חייך. זה אומר, אם בורא העולם שם אותך במצב שאתה תהיה אי שם באיזה חור נידח, אתה תהיה באזבקיסטן, אתה תהיה באפגניסטן, אתה תהיה בישראל, אתה תהיה בניו יורק, אתה תהיה בפלורידה, לא משנה איפה אתה תהיה. האם אתה מרוצה מהמצב שהוא שם אותך, מהמקום שהוא שם אותך, עם כל הבעיות מסביב? אמר החפץ חיים, אם אתה מרוצה מזה, אם אתה בעצם חי את החיים על פי בורא העולם שסידר לך ועשה אותך, מצוין. יש לך כרטיס כניסה לגן עדן. כמובן, חי את החיים זה כמובן על פי תורה ומצוות. לא על פי תורה ומצוות זה לא חי את החיים. אבל כשבן אדם מרוצה ממה שבורא העולם נתן לו, זה אומר שבורא העולם שם אותך ברמה מסוימת, באופן מסוים, בניסיון מסוים, בקשיים מסוימים, בהצלחות מסוימות. כל הדברים האלה, כל הנדבכים האלה, כל האבנים האלה, חלקי האבנים שמצטרפים יחד לקיר אחד שלם, לפסיפס אחד שלם, זה בעצם החיים שלך שבורא העולם רוצה שאתה תחיה אותם. מה בן אדם אומר? לא מסתדר לי. איך קורה לי כזה דבר, ואיך קורה לי כזה דבר, וחלום כזה הוא אחרת, וחלום כזה הוא ככה, ואם אני אחשוב, ואם אני אעשה, וכשאני אעשה ככה אני יותר אצליח. אבל בורא העולם לא רוצה. בורא העולם רוצה שאתה תהיה עכשיו ככה. בורא העולם לא רוצה שאתה תהיה אחרת. ספר הרב יעקב ישראל לוגסי, אחד מגדולי מזכי הרבים, שהגיע אליו יהודי, מבוגר, כבר בן 38, ואמר לו שהוא לא מתחתן, לא מצליח להתחתן. הוא יושב ולומד, ועוסק בתורה, ועושה כל מה שצריך. אבל ברור, אם אני הייתי יושב ולומד עם אישה, אז הייתי יותר נשמר בקדושה, הייתי יותר בטהרה, היה לי פחות ניסיונות, הייתי יותר מצליח, הקדוש ברוך הוא יותר מרוצה ממני. אז למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לי? אמר לו הרב לוגסי, על פי היסוד הזה שאמרנו, תראה, בורא עולם שם אותך במצב הזה שהוא רוצה אותך עכשיו רווק. מה אתה אומר? לא כל כך מתאים לי, לא כל כך מסתדר לי. אני לא רוצה להיות רווק. כשאתה אומר אני לא רוצה להיות רווק, אתה בעצם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, עם כל הגדלות שלך, עם כל הניהול של העולם, אני חושב שיש משהו מסוים שהוא לא כל כך בסדר, אתה אולי פספסת משהו. הרבה יותר טוב המצב אם אני הייתי נשוי, אם אני הייתי כך וכך. ואם בורא העולם אומר אני לא רוצה שתהיה נשוי, בסדר, אני ציוויתי, אתה עשית את כל ההשתתפות שלך, אתה פטור אחרי שאתה אנוס רחמנא פטרי. אבל אני רוצה בעצם שאתה תהיה במצב ככה, תעבוד אותי במצב הזה. מה אתה אומר? אם הייתי נשוי אני אעבוד את השם יותר. אני לא רוצה את זה יותר, אני רוצה את זה. אני רוצה שתעבוד את השם ברמה הזאת, עם כל הקשיים והניסיונות והאופנים שאתה מנסה ללמוד 4 שעות ומתוכם מצליח אולי 4 דקות. למה יש לך הפרעות בזה, הפרעות בזה, הפרעות בזה, שלא בשליטתך, לא שאתה מפסיק והטלפון מצלצל כל רגע ואתה מפסיק, לא זה. אלא דברים שלא בשליטתך, אם זה מחמת בריאות וכל מיני דברים אחרים שאתה מוכרח להפסיק באמת את הלימוד, לא סתם. ובורא העולם רוצה דווקא את הדברים הללו. אל תהיה יותר חכם, אל תהיה יותר גאון להגיד, אם אני אעשה ככה, בורא העולם יהיה יותר מרוצה. אם בורא העולם שם אותך במצב הזה, סימן שזה משהו מרצה. הרבה פעמים בן אדם חושב שאני אהיה שם, שאני אהיה במציאות, שאני אהיה מיליונר, אז אני אעבוד את השם יותר, אני אעשה כזה. בעצם אתה לא חי את ההווה, אתה כל הזמן חי את העתיד. מה אתה חי את העתיד? תחיה את ההווה, בורא העולם שם אותך במציאות הזאת. כשבורא העולם שם אותך במציאות הזאת, מה זה אומר? שהוא רוצה אותך כאן. ולהגיד שזה לא בורא העולם שם אותך זה כפירה גמורה, אבל הוא זה שמנהל את העולם. הוא תקיף ובעל היכולות, הוא בעל כל הכוחות כולם. אז כשהוא שם אותך במציאות הזאת, בבית הזה, במשפחה הזאת, בקשיים האלה, בניסיונות האלה, בבלגן הזה, בכל מה שיש מכל הכיוונים, זה אומר שהוא רוצה אותך ככה. זה אומר שהוא רוצה אותך עם כל החבילה שלך. למה? כי עם כל מה שיש לך, אל תצפה להגיד, רגע, אולי שם יותר טוב. אולי כשאני אהיה שם אני אהיה יותר טוב. לא. וככה תעבוד אותו. וזה נקרא עובד השם.